אחרי שבאירופה כבר מתו עשרות בני אדם מחצבת. זה היה רק עניין של זמן, מי ומתי יהיה מקרה המוות הראשון של החצבת בישראל. יותר מדי אנשים לא מתחסנים, בעיקר ילדים, והם גם אלה שחולים. היום בצהריים נקרא צוות מד"א לבית בירושלים. כשהגיעו גילו תינוקת במצב קשה מאוד. נקראנו אני והפרמדיק אבישי קפח לתינוקת כבת שנה. ביצענו בה פעולות מצילות חיים ופינינו אותה לבית החולים שערי צדק תוך כדי פעולות החייה. התינוקת בת שנה וחצי ממשפחה חרדית, היא לא הייתה מחוסנת לחצבת. פלחנו אותה כאן, המשכנו את פעולות החייה המתקדמות ולצערי הרב לפני כשעה קלה נאלצנו לקבוע את מותה. ככל הנראה על פי ממצאים קליניים קיים חשד גבוה שהתינוקת סבלה ממחלת החצבת. באותה משפחה נראה שישנם עוד שני ילדים שפיתחו תסמינים של חצבת. המשפחה אינה רשומה במשרד הפנים וגם לא בטיפת חלב. הדרך היחידה לעצור את מגיפת החצבת היא להגביר את ההתחסנות. 1,287 חולי חצבת כבר יש בישראל. ההתפרצות הזאת הולכת וגדלה. אחיות בריאות הציבור חיסנו בחודשים האחרונים עשרות אלפי בני אדם, אבל עדיין יש אוכלוסיות שאינן מתחסנות ולא מבינות כי הן מסכנות את עצמן, ובעיקר את ילדיהן. 90% ממי שחלה בחצבת לא חוסן. איגוד רופאי הילדים קורא לחייב כניסת ילדים למוסדות החינוך רק עם אישור שהתחסנו, משום שאלה שלא התחסנו מסכנים גם אחרים. אנחנו קוראים לממשלה א' להגביר את ההסברה, אבל אין זה מספיק, ולכן נדרש לקדם את החקיקה שאוסרת על כניסת ילדים בלתי מחוסנים למוסדות חינוך, כדי שלא יסכנו ילדים אחרים. בשבוע הבא יתקיים בוועדת השרים לענייני חקיקה דיון בהצעת החוק להתנות כניסת ילדים למוסדות החינוך באישור שהתחסנו.